הקבוצה. שלום לכולם, ערב טוב. שמי לירון, אני מנכ"ל הקבוצה, מהנדס תוכנה ומקצועי. זה ארנון, איש הפיתוח העסקי שלנו. נעים מאוד. אייל סוגר עסקאות שם ברקע. אני גם מהנדס התוכנה ומהנדס תוכנה ומקצועי. יש לנו את אייל. שהוא צ'יפ אקסל, והוא כרגע, הוא בזה הרגע סוגר עסקאות, אז הוא לא מפריעים לו. או שהוא עושה דברים אחרים, אנחנו עדיין לא מפריעים לו. יש לנו פה עוד שני אקזקיוטיב מאוד חשובים. תמי, VP of Marketing and Sales, שיש לה, שהיא כרגע מטפלת. אנחנו גם מאוד לקראת העובדים והמשפחות שלהם, ויש כאלה שיש לנו אירועים למשפחות העובדים, אז תמי דואגת לזה כרגע. ויש לנו את מורן, שהיא אחראית על הכספים. מורן היא מהנדסת מכונות במקצוע, ותמי היא אשת, היא ביולוגית. אז זה אנחנו, expects, exceeding your expectation. המישן שלנו זה להיות חברה מובילה בתחום המחשבים על ידי מתן את ה-customer experience בשווקים בהם אנחנו עובדים. ובעצם הוויז'ן שלנו זה בעצם לתת את הטכנולוגיה שכל אחד מאיתנו צריך אותה ביום יום. עכשיו אם אתם שואלים למה אנחנו, אנחנו עושים עסקים. למה אתם מה? אנחנו נותנים סרוויסס הכי טובים שאפשר. איזה סוג. ומה שחשוב זה שאנחנו מבינים מאוד טוב מה קורה בעולם שבו אנחנו נמצאים.